שלום, אנחנו עכשיו בתוך ספירת העומר. וספירת העומר, כמו שכולנו יודעים, מתחילה ביום הראשון של חול המועד פסח, ממש יום אחרי יציאת מצרים. באופן מעניין, העומר זה עשירית היפה. זה כמות ידועה של עשירית היפה, שזה בדיוק אותה כמות שירד מן במדבר. ויש עוד איזה דבר שמקשר ביניהם. כן, חכמנו אמרו, זה פסוק מפורש, שהמן היה לעם ישראל עד ממחרת הפסח. זאת אומרת, באותו יום שנפסק המן, באותו יום מתחילים להקריב את העומר. זאת אומרת, יש קשר ביניהם, לא רק בכמות, אלא גם ביום, ובאמת מה הקשר? הקשר הוא ברור. המן, אנחנו אכלנו אותו 40 שנה במדבר, כמו שהתורה אומרת, כדי לדעת, כי לא על הלחם לבדו יחיה אדם, כי הכל מוצא פי השם יחיה אדם. איך לומדים את זה? אדם אוסף בכל יום מן, כמה הוא יכול לאסוף? דק כפור, תחשבו פעם, כמה אדם יכול לקחת כפור? אתה אוסף גרם, אספת הרבה. והדבר הזה שהוא, כמו שאריזל אומר, רוחני בהחלט, אתה לוקח אותו, אתה מביא לאוהל, נהיה לכל אחד עשירית היפה, עומר, כמות, ממשית. אדם לומד במשך 40 שנה שהממשות שאתה רואה בחוץ מקורה בדבר הרוחני בהחלט. וגם הרוחני הזה בהחלט, המן, יש בו קצת ממשות, בשבת, גם זה לא יורד, ואף על פי כן יש ברכה. אתה לומד שיסוד כל המציאות כולה זה מוצא פי השם. כן, ממש, אשר במאמרו ברא שחקים, וברך פיו כל צבאם, ולעולם השם דברך ניצב בשמיים. תמיד דבר השם מחיה את הכל, כך כותב בעל התניא. אדם צריך להתבונן, תמיד לראות את זה. במדבר 40 שנה, הם למדו את זה, ראו את זה יום-יום, קלטו. אבל כשנכנסים לארץ, אדם עלול לשכוח, עלול להתאפס לחיצוניות של הפרי. ולכן, באותו יום אנחנו מתחילים להקריב את העומר, שהדבר הראשון שאתה עושה עם העומר, אתה מניף אותו ואתה אומר, זה להשם. בלי שאני מתייחס לחלק האלוקי שבתוכו אני לא יכול לאכול. אסור לאכול תבואה חדשה לפני שמקריבים את העומר. זה העומר. העומר בא לקבוע בתוכנו שיסוד הכל זה מוצא פי השם. ולכן כל אחד ואחד מאיתנו סופר את העומר, כדי שתזכור את זה. תקבע את זה בלבך. אתה מתחיל שנה חדשה, תזכור מי אתה מחיה את כולם. זה דבר מעניין, שגם באותו יום שאנחנו מקריבים את העומר, ובאותו יום נפסק המן, ממש באופן מקרי או לא מקרי, באותו יום תולים את המן. המן הרשע, כן? למה זה קשור? כי זה בדיוק הנקודה שלו. אבל הרשע נתן אלוהים עניין לאסוף ולכנוס. הוא לא רואה את אתה מחיה את כולם. הוא לא רואה את זה. הוא לא רואה את יש השם בקרבנו. הוא מתייחס רק לחומריות. אז הוא אף פעם לא יסבע. כי מה שמחיה את האדם זה אתה מחיה את כולם. אז צדיק אוכל לשובע נפשו. הוא אוכל אפילו מעט. הוא מרגיש את האלוקי שמחיה אותו כמו מן. אבל בטן רשעים תחסר, כי אף פעם הם לא מתייחסים לאלוקי שמחיה, אז תמיד הם רעבים. ולוואי נזכה להיות ועמך כולם צדיקים. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשנה חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.